לכם, גם לכם, שלום המשפחה שמח. אני שמחה שאתם משפחה שלי. כפרה אני אליכם, אני גאה בכם, אוהבת אתכם, המון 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 המון. מתה אני אליכם. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לנכד המיוחד והחכם שלי. אני מאחלת לך הרבה בריאות, יונתן. תמשיך להיות ילד כזה חכם ונבון. אוהבת אותך המון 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 המון. חיבוקים נשיקות, תצליח בחיים שלך. חיבוקים נשיקות עוד פעם, כפרניה לך. נחגוג לך ביום שישי שבת. כל הכבוד לכם, אני גאה בכם, אבא לא דורש אתם בצ'ם. כפרניה לך, אלוף שלי אתה, גאווה שלי אתה. כל כך יפה עשית, מרום בג'ונת. וואו, וואו, כמה אני אוהבת אתכם. כפרה אני אליך, כל כך יפה יצא בשנה הזה. כל משהו רע שישאר בשנה שעברה, אני מאחלת לך המון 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 בריאות והצלחה. כפרה אני אליך, אלוהים על הראש שלכם, על כולכם. אהבה גדולה יש לי כלפיכם. ממש יפה עשית, כל הכבוד לך שלי. תודה רבה, אהובים שלי אתם. גם אני מאחל לכם הרבה בריאות, אושר, ותמשיכי להיות לכאלה נכדים מקסימים. תודה רבה, ג'ון ג'ון אמתם. היום יום הולדת, היום לא מולדת. היום יום הולדת לבני היקר. אני מאחל לך הרבה הרבה בריאות בג'ינומה. תצליח בחיים שלך. זונת כתיחו שפיר שבי בג'ינומה. אורמת דרות שווה. אלוהים בר מצווינו מקוני בשרות. בת מצווה קוניתי הילואה. תילו ג'ינומה. אבא לא היינו רואה דור בושי, אתה תצליח בגדול, אני גאה בך בג'יומש. ורמכה דרוש שווה בג'י, תוי כוני בג'י קוטה. חונדנות הסוך סלומת תמום כוני, אוהבת אותך בג'יומש בושי. ורמכה דרוש שווה, אבא לא היינו רואה דור בושי בג'י ממה. יום הולדת שמח בג'י. אמא. ברטה בחמל דודוב נולדה באלף בניסן תשי"ז, שני לרביעי 1957, בעיר שחריסבז שבאוזבקיסטן. אמא הייתה הנינה של ראש השושלת, מורה הדרך דוד חוג'י רוגנג'י, במייסדי שכונת הבוכרים בירושלים. נכדתם של מולה חזקיה חוג'י דודוב ומזל אונקיז דודובה. ביתם השמינית של מרחי מלאקוב ורבקה ליזה דודוב. אביה, מרחי, נולד בשנת 1913 ועבד כספר מוכר בעיר במשך שנים רבות. אמה, רבקה דודובה, בת אונקיז, הייתה דמות מוכרת, ידועה ומכובדת בקהילה הבוכרית. הייתה משמשת כדויה, טיפלה בנשים רבות בטרם לידתן, שהיו מגיעות אליה לקבלת עיסוי וברכה לקראת הלידה הקרבה. נוסף על כך, האם רבקה טיפלה במסירות בתינוקות לאחר מילתם, ובכך עזרה ליולדת וסיפקה לה את הסיוע לו הייתה זקוקה בלילות הראשונים. סבתא רבקה נישאה לסבא מאיר חיים מלאקוב בהיותה בת 16 שנים, ולהם נולדו 9 ילדים. פרידה, מזל, אסנת, שלום חי, ניסן, יוסף, פנחס, ברטה בחמל ורושל.
אביה, מאיר חי, נפטר בשנת 1978 ומסר את נשמתו לבורא בהיותו בן 65 שנה בלבד. אמא סיימה את לימודיה בבית הספר הלכותי מספר 2. הייתה תלמידה טובה ומוכשרת, אהבה להוביל והייתה פעילה מאוד חברתית. כבר בצעירותה, אהבה אמא מאוד לרקוד, ויחד עם חברותיה, הייתה יוזמת פעילויות והופעות, מקיימת חזרות להצגות, ומופיעה לעתים קרובות בטקסי בית הספר. ראוי לציין את הקשר המיוחד שהיה לה ולחברת ילדותה נקדם. יחד הן נהגו לרקוד ולהופיע. לאחר סיום לימודיה, החלה אמא לעבוד כמזכירה וקלדנית. בשנת 1975, בהיותה בת 18, נישאה לאבא יעקב, בן אסנת שמעונוב ובכור דודוב. להם נולדו 3 ילדים. בשנת 1976 נולד אלברט, בנם הבכור של הזוג הצעיר. וכעבור 3 שנים, בשנת 1979, נולדה הבת אילנה. כחודשיים לאחר הולדת הבת, ב-25 של דצמבר 1979, בעקבות אמא ואחיה, מחליטה המשפחה לעלות לארץ ישראל, שבידיה תינוקת שרק נולדה וילד קטן בן 3. בשנתם הראשונה בארץ הקודש השתכנה המשפחה בעיר רמלה, ובהמשך בתמיכתם של אמא ואחיה הם קנו דירה ועברו להתגורר בשכונת שפירה שבתל אביב למשך 4 שנים. בהמשך עברו לגור בשכונת תל כביר ליד ביתה של האם רבקה, אשר עזרה מאוד לזוג הצעיר להיקלט בארץ ולהתחיל לבנות את חייהם החדשים. בזכותה יכלו השניים לצאת ללמוד ולעבוד. הייתה זו משפחה מאוד מאוחדת ומלוכדת. על אף כל הקשיים הכרוכים בהתאקלמות בארץ החדשה, לאמא היה מאוד חשוב להיות חלק מהחברה. היא החלה ללמוד באולפן ולעבוד למען פרנסת המשפחה. בשנת 1987 נולד בנם השלישי יגאל. הולדת הבן הפיצה המון אור ושמחה בבית. בשבח והודיה להשם, ערכו לרך הנולד ברית באולמי דליה המפורסמים באותה העת. אין גבול לאושר שחוותה אמנו והמשפחה כולה. כמו כן, אמא לא התפשרה על חינוך ילדיה, והיה לה חשוב במיוחד שיהיו משכילים. על כן, תמכה בהם ודחפה אותם ללימודים אקדמיים. בשנים הראשונות בארץ עבדה אמא כחדרנית במלון, ומהר מאוד התקדמה לתפקיד ניהולי כמנהלת משק בבית מלון. בשנות עבודתה סייעה גם לבני משפחה אחרים להיקלט במעגל העבודה. כעבור 10 שנים החלה לעבוד בשכונת תל כביר במתנס נווה עופר, ביחידה של הרשות העירונית לקליטת עלייה. שם עבדה כרכזת קליטה ועלייה במשך שנים רבות. במסגרת תפקידה במתנס ובג'וינט ישראל, תמכה בהמוני עולים חדשים, להם התוותה את הדרך וסיפקה עזרה והכוונה במציאת עבודה ובהשמה ללימודים, תוך פתיחת קורסים מקצועיים לאוכלוסיית העולים. כמו כן, קידמה ועזרה לאומנים שונים שעלו לארץ בתחילת דרכם, על ידי כך שפתחה בפניהם את האפשרות להופיע במתנס השכונתי, ולמעשה נתנה להם את הפלטפורמה הראשונה להשתלבות בחברה הישראלית. בנוסף, הייתה מדריכת הורים לגיל הרך בשפה הרוסית כחלק מתוכנית אתגר. אמא הייתה דמות מאוד מוכרת ומוערכת בתל כביר, ובקיצור, אין אחד שלא הכיר את המותג ברטה דודוב בקרב השכונה. אין בוחרי שלא הכיר את ברטה דודוב ממתנס נווה עופר. וכפי שנהגו לומר, ברטה דודוב, מתנס קרומק ארדגי, דוכתרי ליפקוי דויה. אמא הייתה מסורה לא רק לעבודתה, אלא גם למשפחתה
ולמשפחת בעלה יעקב. היא סייעה רבות בחבלי הקליטה למשפחה הענפה של בעלה, שעלו לארץ בעלייה הגדולה של שנות ה-90. את חלקם הפרחו בני הזוג ברוחב לב בביתם לתקופות ארוכות, עד שעברו לבתים משלהם. כעבור 15 שנה, עם סיום גל העליות והפחתה בצורך לתפקיד סיוע לעולים חדשים, נאלצה אמא לעזוב את מקום עבודתה האהוב במיוחד, ועברה לעבוד באגף החנייה של עיריית תל אביב. גם שם השתלבה במהירות, עבדה במסירות ובאחריות רבה, והפכה להיות עובדת אהובה על כולם ומוערכת מאוד עד יומה האחרון. בשנת 2000 נישאה ביתם אילנה לבחיר ליבה דוקטור אלכסנדר קטייב, ולהם נולדו יונתן, איתן, יעל ואלונה הקטנה. בשנת 2013 בנה יגאל נסע לאישה את בחירת ליבו נטלי למשפחת ישראל, ולהם נולדו יאיר, תהילה ונועם. בשנת 2016 הבן אלברט נסע לאישה את בחירת ליבו סוזנה למשפחת זבולונוב, והביאו לעולם את תליה המתוקה. מאוחר יותר באותה השנה הלכה לעולמה אמא האהובה רבקה ליזה דודובה בשיבה טובה בגיל 93. במשך כל השנים לאמא היה קשר חזק ואדוק עם סבתא ליזה, שנמשך עד השנים האחרונות לחייה, תוך טיפול במסירות אין קץ, כמודל לחיקוי ולגאווה למשפחה כולה. כדרכה של סבתא ליזה, המשיכה אימא להיות המנוע והכוח המאחד של המשפחה כולה. אמא הייתה אוהבת לארח בביתה, ועשתה זאת ברמות הכי גבוהות שאפשר. בפתיחות ואהבת הזולת, תוך הקפדה על הפרטים הקטנים, שהכל יהיה מושלם ואסתטי, הייתה עורכת שולחנות כיד המלך. אמא הייתה אישה בעלת לב רחב, אשר נפתח עוד ועוד למי שרק היה זקוק. כל אחד היה מוצא את עצמו, משתף אותה ומתייעץ איתה, בשל היכולת המדהימה שלה להכיל, להקשיב ולהשרות ביטחון. כל אדם מצא אצלה אוזן קשבת, משכינת שלום ומפייסת בין אנשים, ככתוב במקורות, דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. כולם היו שווים בעינייך, וזו הייתה גדולתך. התייחסת לחתנך ולקלותייך כאל ילדייך. כמה חשוב היה לך לשמור על קשר רציף עם אחייך ואחייניך המתגוררים בארצות הברית. השתדלת להיות נוכחת בכל החתונות של האחיינים שגרים באמריקה, להתקשר לברך אותם בימי הולדת ובשמחות. לא שכחת אף אחד. היית דודה אהובה מאוד. היה לך קשר מיוחד עם הגיסים והגיסות שלך. כך, כמה שבועות קודם ללכתך, בירכת את גיסתך האהובה במסיבת יום הולדתה. אני מאחלת לגיסתי היקרה, היפה ומיוחדת. מאחלת לך המון בריאות, אושר ואושר. תראי רק דברים טובים של המשפחה שלך. משפחה יפה יש לך, ליה נערה, יש לך תמות.
בשנות ה-50 שהכרתי אותו קרוב, גם את אוסמן הכרתי אותה קרוב. את אהובה לכולם, שתראי, באמת, את כיסתי, אבל באמת את כמו אחותי. תקשיבי, חושבי שהיא פחד רוזון מכיבצ'ות בני, אני פסלתי בטוי שהם מבינים בני. אלוהים חנכי את הסכומו יפור קרץ, שעבוד חתנה שלך. נכדיה של אמא היו כל עולמה. היא אהבה מאוד לחגוג בביתה ימי הולדת לנכדיה, ועשתה זאת בהנאה רבה. אמא יקרה, שנה עברה מאז נקטפת מאיתנו והגעגוע רק הולך וגובר. הכאב רק הולך ומתעצם. הותרת אותנו המומים וכואבים ככה פתאום, מבלי שזכינו אפילו להיפרד. אין יום שבו אני לא מעלה זיכרונות, חושבת עלייך ומרגישה בגופי כמה את חסרה לי. כמה את חסרה לכולנו. חינכת אותנו לכך שאין דבר העומד בפני הרצון. תמיד היית אופטימית, רואה את הטוב בכל דבר. אלו ערכים עליהם ארצה לחנך את ילדיי, את נכדייך. קשה לי המחשבה שלא תהי נוכחת עוד בחיי הילדים שלי, הנכדים שלך שכל כך מתגעגעים אלייך. רצינו לספר לך, אמא, שהעולם הזה לא ממש מסתדר בלעדייך. שנאת חינם ומגפה עולמית שרק הולכת ומתפשטת. אולי זו הנחמה היחידה שיכולה להיות לנו. הקדוש ברוך הוא חשב שאת לא מתאימה לעולם שכזה, ובטוח העביר אותך לגן עדן, קרוב לאמך, סבתא ליזה האהובה שלנו, שבאופן בלתי נתפס הלכת לעולמך כיומיים לפני תאריך הפטירה שלה, בעודך עושה את ההכנות להזכרה שלה. מקווה שטוב לכן שם, ושאת גאה בנו. אמא יקרה שלי, אוהבת ומתגעגעת כל כך. סבתא יקרה ואהובה שלי, לא להאמין שכבר עברה שנה. אחת השנים הקשות שעברו עליי ועלינו כמשפחה. שנה שבה נאלצתי להבין ולהרגיש את החיים בעולם ללא סבתא. לפני כמעט 9 שנים נפרדתי בצער מסבתא נינה, זיכרונה לברכה. ומאז את היית עבורי ועבור אחיי הסבתא היחידה, היחידה והאחרונה. תמיד דאגת שיהיה לנו טוב, שנשמח. נתת את כל כולך בשבילנו. וכל זה תוך שאת לא מפסיקה גם להקשיב לצרכים של בני המשפחה המורחבת ולתת מעצמך לכל אחד ואחת. עבורי היית יותר מרק סבתא, הרבה יותר. היית מקפידה להתעניין ולשאול על ההישגים שלי בבית הספר, על החברים. תמיד היית משרה בקרבי תחושת נחת וביטחון, תחושה שאת גאה בי. תמיד ידעת להגיד את המילה הנכונה, לעודד כשקשה ולברך כשמשהו טוב קורה. כנכד, אני יכול להעיד עד כמה האמנת בנו. נתת לנו הרגשה שאנחנו יכולים להשיג את כל המטרות שלנו. להתארח אצלך בבית הרגיש כמו להתארח בבית מלון. אני נזכר בכמות האוכל הבלתי נגמרת שהיית מכינה. תמיד היינו צוחקים יחד שאת מבשלת לגדוד. היית מקפידה להכין לכל אחד את מה שהכי אהב, ובאמת, האוכל שלך הוא אחד הדברים שאני הכי מתגעגע אליהם. כל כך אהבתי את הקולצ'ה והסמוסה שלך, את הפיצות והפנקקים הבלתי נשכחים, שלא היית מוותרת על הכנתם אף פעם. אני מודה להשם שניתנה לה הזדמנות, ומתגעגע לימים שהיינו מבשלים ואופים יחד, את ואני.
מהפעמים המעטות האלה למדתי המון. אני מתגעגע לחיבוק הגדול שהיית נותנת לי ואני לך בכל פעם שנפגשנו. למילים החמות והנדירות שרק את היית אומרת. לסופי השבוע אצלך בבית שכבר לא נראים אותו הדבר בלעדייך. לא אשכח לעולם את רגעי כניסת השבת אצלך בבית. כמות עצומה של סלטים ואוכל שאת הריח שלו עכשיו אמצא אולי רק בחלומות. הדלקת נרות השבת בביתך הייתה רגע קסום. היית מברכת כל אחד ואחת מבני משפחתך. כל אחד בנפרד, ויודעת בדיוק מה הוא צריך. אני זוכר איך תמיד ייחלת שתזכי לראות את החתונות שלנו. וכל הזמן הייתי אומר אמן, ובטוח שאת עוד תראי את הנינים שלך. לאיתן היקר שלי, הנכד הכי אהוב עליי. מזל טוב, תהיה בריא, תצליח בחיים שלך. הספר הראשון שלך כתבת בגיל 8.5, עכשיו אני מאוד מקווה שתמשיך לכתוב עוד ספרים. תגיע רחוק אתה, אני מאמינה. אתה לומד טוב, בעזרת השם בלי נדר, שהורים שלך יראו את הנחת ממך, ותצליח בלימודים ובחיים. ואנחנו רוצים לראות גם בעזרת השם להשתתף בחתונה שלך. אוהבת אותך, המון המון. הקפדת תמיד להודות להשם על מה שיש וגם על מה שאין. על מה שמצליח ועל מה שפחות. לא הפסקת לפנק אותנו, ולא רק בימי ההולדת. תמיד היה לך חשוב שנהיה מאושרים. לא היה דבר שביקשנו ולא נתת לנו. עד יומך האחרון. סבתא יקרה שלי, אני לוקח ממך את ערכי אהבת החינם והכבוד, האופטימיות והצניעות שכל כך יפיינו אותך. אני מקווה ומייחל להגיע לפחות לרבע ממעלותייך. אני כל כך רוצה לראות אותך שוב, לראות ולחבק אותך. לא הספקתי להיפרד ממך לשלום. סבתא יקרה שלי, אני כותב את זה וכל כך קשה לי. את חסרה לי מאוד, חסרה לכולנו. אז הלכת, הלכת והשארת לנו אחד את השני, את סבא שכל כך אוהב אותך. ולנו נותר רק להמשיך את דרכך ולהנציח את שמך הטוב. סבתא, אני אוהב אותך. ברטה דודוב, אישה צנועה, בעלת לב רחב ושמחת חיים. אישה רבת זכויות, הלכה לעולמה באופן פתאומי ובטרם עת. ביום חמישי, ט"ז באדר תש"פ, ה-12 במרץ 2020, ונטמנה בבית העלמין ביהוד. יהי זכרה ברוך.
برای